ומכאן אנחנו להצצה ראשונה בפיתוח ישראלי חדש שעומד לעשות מהפכה בבדיקות הראייה. כולנו מכירים את הבדיקה אצל הרופא עם הרחבת האישונים שאחריה, אי אפשר לנהוג, ולילדים היא בכלל סוג של סיוט. בבית החולים איכילוב פיתחו סרטון מצויר שצפייה בו של פחות מדקה נותנת אבחון. בחלק מסניפי אופטיקה הלפרין כבר אפשר לעבור את הבדיקות המהפכניות האלה. הכתבה של ליאור ורוצלבסקי. מי לא מכיר את הלוחות האלה עם שורות המספרים הזהירים שצריך לזהות? בדיקות הראייה אומנם לא זכו למוניטין המפוקפקים של טיפולי השיניים, אבל אין ספק שגם הישיבה האינסופית על כיסא לסדרת בדיקות עם טיפות מטשטשות ואישונים מורחבים היא לא טיול בפארק, בטח לא כשמדובר בילדים. הוא יושב על כיסא של רופא, הוא יושב בחדר חשוך, הוא כולו בהתרגשויות, בדרך אמא אמרה לו, הולכים לעשות בדיקת עיניים, מכניסים לו הרחבת אישונים, הוא חושש. בלי הרחבת אישונים, בלי צורך לדבר, אני לא צריכה לדבר, אני יושבת לידה ופשוט מחכה עד שהסרטון יסתיים, ובסוף אנחנו נראה את התוצאות, ואת תראי משהו מדהים. נויה בת השש לא עברה מעולם בדיקת ראייה סטנדרטית, במקום הטיפות והמספרים היא רק צריכה להרכיב משקפיים מיוחדים ולצפות בסרט מצויר. והסרטון? זה מודד את הפיקסציה, ששתי העיניים מצליחות להתמקד באותה נקודה. סיימנו. עוד דבר. לא היה, איך היה? כיף? התוצאות של הילדה מראים לנו שהמיקוד שלה תקין, מרחק הבדיקה, בקיצור היא מושלמת. דקה אחת של צפייה זה כל מה שנדרש כדי למפות את מצב הראייה של הנבדק. תוצאות שיוצאות כאן, הן נותנות לנו אינדיקציה האם יש בעיית מיקוד או בזילה, שזה גורם לעין הצלה. וגם נותן לנו אינדיקציה איך נויה או כל ילד אחר רואה. האם הוא קצר ראייה? האם הוא רחק ראייה? לפני זה בבדיקות קודמות צריך לשכנע את הילד, צריך לשכנע אותו בכלל לבוא להיבדק. ופה זה פשוט משהו אחר, הוא יושב, צופה בסרטון, משתף פעולה, כיף. מחקר שנערך בבית החולים איכילוב מעלה כי 50% מבני החמש שמוזמנים לבדיקות ראייה לא מגיעים, זאת למרות ש5% מהילדים סובלים מעין עצלה ו35% מהילדים זקוקים למשקפיים. כדי להביא לכך שכמה שיותר ילדים יגיעו לאבחון ויזכו לטיפול מוקדם במקרה של בעיה, יצאה לדרך עבודה של שנים על הפיתוח הטכנולוגי הזה. איך מצליחים לבדוק את כל המשתנים האלה בדקה אחת של סרט? אנחנו מראים לגירויים על המסך. בזמן הגירויים האלה, המשקפיים האלה נסגרות ונכבות לסירוגין, ממש כמו בדיקת עיניים שמכסים עין אחת ומצפים להגיד שנויה תגיד איך היא רואה. זה יכול להמיר את הבדיקה שנדרשים לעשות בגיל צעיר, בסביבות גיל 3 בקופת חולים? לגמרי. את המערכת I&Joy ששוויה לא פחות $1.5 מיליון, אפשר למצוא כעת בסניפי אופטיקה הלפרין ברחבי הארץ. מהבדיקה שמוצעת בשלב הזה חינם לילדים מגיל 5, אמנם לא יוצאים עדיין עם מרשם למשקפיים, אבל בהחלט אפשר לגלות באמצעותה האם יש בעיות מהותיות בראייה והאם נדרשת בדיקת המשך. הילד רואה סרט מצויר, הוא אפילו לא יודע שהוא נבדק, ואנחנו מקבלים תוך דקה את כל האינפורמציה על העין, אבל אנחנו יודעים אם הוא רואה או לא רואה, חד או לא חד. זאת בעצם בדיקה שיכולה להקל, או בדיקה שיכולה לחולל מהפכה או לקצר את משך הבדיקה אצל רופא עיניים או אופטומטריסט עם ניסיון בבדיקת ילדים, אבל זה אף פעם לא יכול להחליף את האדם הבודק. מבחינת החוקרים מדובר אך ורק בשלב הראשון. לאחר שמערכת הבינה המלאכותית תאסוף מידע ממאות אלפי נבדקים, היא כמובן תשתכלל ותוכל גם להציע מרשמים מדויקים. כך הדרך לטיפול הרפואי תהיה הרבה יותר קצרה ונוחה בישראל ובעולם כולו, לילדים וגם למבוגרים. מדקה של סרטון מצויר.